אנחנו נמצאים בעשרת ימי תשובה, ימים מיוחדים מאוד, כפי שהרבי מביא מהאריזל שימי עשרת ימי תשובה קדושתם כימי חול המועד, ולכן ממעטים במלאכה ומתעסקים בעיקר בעניינים של קדושה. כפי שהרבי חוזר תמיד, שמספר הימים בין ראש השנה ליום הכיפורים הוא כשבעת ימי השבוע, וכל יום משלימים ומתקנים יום אחד מימות השבוע. התשובה של עשרת ימי תשובה שונה מהתשובה שעד ראש השנה. התשובה שעד ראש השנה בעיקר זה תשובה להתנקות. מה שאין כאן התשובה של עשרת ימי תשובה, אחרי שעם ישראל כבר השתדלו במשך כל חודש שלול סליחות ותחנונים, אז התשובה של עשרת ימי תשובה בלשון נתניה והחסידות, תשובה הילאה. תשובה שעניינה להתקרב לקדוש ברוך הוא, קרבה של דביקות להשם. כלומר, תשובה יכולה להיות שאדם מרגיש מרחק, ומהמרחק הוא רוצה להתקרב. זה סוג של תשובה אחד. יש תשובה שאדם מרגיש את הטוב טעם של הדברים, ומכיוון שהדברים כל כך טובים ונעימים, לכן הוא רוצה עוד יותר להתקרב לחלק הטוב. אז עיקר התשובה של עשרת ימי תשובה, זה תשובה שקשורה עם ועשי טוב. אנחנו לומדים השבוע בליקוטי תורה, שלא כטעות העולם, שתשובה זה על חטא ואבון, אלא תשובה זה להשיב את הנפש לשורשה ומקורה. המילה תשובה זה לשוב. כותב אדמור הזקן, לשוב אתה צריך לדעת איפה הבית שלך. אתה קודם יודע איפה הבית, ואז אתה צריך לשוב לבית. אם אתה לא יודע איפה הבית, אתה לא יודע לאיפה לשוב. מה זה הבית של היהודי? הבית של היהודי זה המקום שהנשמה הייתה בעולם העליון. כל נשמה במקומה היא בריאה, יצירה או עשייה. אבל סוף כל סוף כל הנשמות כולם באים מעולם האצילות. שבעולם האצילות אלוקות בפשיטות. בטבעיות, אז לחזור למצב הטבעי, הכוונה לומר שהנשמה שווה לעניין שאלוקות זה דבר טבעי אצלה. נו, על זה כולנו צריכים לחזור בתשובה, כי כמה שאנחנו לומדים ומקיימים מצוות, אבל כל אחד מרגיש שהעולם הגשמי יותר טבעי אצלו, מאשר כל העניינים שלומדים עליהם ומדברים עליהם, זה כתוב בספרים, אבל האדם זה לא נרגש אצלו בהרגשה האישית שלו. אז לכן תשובה אמיתית זה בעצם תשובה של לחזור למצב הטבעי, לדעת קודם איפה הבית שלך. זאת אומרת, תשובה לא בגלל שאתה נמצא במקום של מרחק, אלא תשובה שאתה נזכר מה הבית של היהודי. הבית של היהודי זה הנשמה האלוקית, ומילא הוא רוצה לחזור קדימה. בעומק יותר, התשובה היא לא רק להחזיר את הנפש למצב הטבעי שלה, אלא להחזיר את העולם למצב התקני, איך שהעולם היה לפני חטא צדת. שאז אדם הראשון היה בגן עדן, הוא הרגיש אלוקות בפשטות. לא היה שייך שיהיה עניין של חטא. כלומר, להחזיר את העולם למצב הטבעי של קודם החטא. יותר עמוק מזה, מה זה עניין של תשובה? תשובה זה להחזיר את העולם למצב שהיה לפני צמצום הראשון. לפני צמצום הראשון למדנו מחסידות שהאור האלוקי היה ממלא את כל המציאות ולא היה אפשרות למציאות נוספת. לאחר מכן, מכיוון שעלה ברצון השם שיהיה עולם ודירה בתחתונים, הסילק את אורו הגדול על הצד כדי שיהיה אפשרות לנתינת מקום לעולמות. ואז נתבע סדר העולמות, הצילות, בריאה, יצירה, עשייה ועד העולם שלנו. תשובה זה להחזיר את העולם למצב איך שהיה לפני צמצום הראשון. וכאן יש חידוש נפלא. הסיבה שהיה צריך להיות צמצום הראשון, כי לא יכול להיות עולם גשמי שבו יתבצע הכוונה האלוקית אם אין צמצום על האור האלוקי האינסופי. ולכן הצמצום הראשון לא היה בדרך מיעוט, אלא היה בדרך סילוק, כדי שיהיה אפשרות לדבר נוסף. והחידוש שעם ישראל מחזיר את העולם בחזרה
למצב התקני, איך שהיה לא רק בזמן בית המקדש קיים, שהיה אפשרות לחטא, לא רק איך שהיה קודם חטא צדת, שבפועל גם היה חטא, אלא להחזיר את העולם למצב כזה, שהוא לבדו הוא ואין אפשרות לעניין נוסף, ושכל זה יהיה בתוך המציאות של העולם. לכן, מצוות התשובה היא מצווה שלא תתבטל גם לעתיד לבוא. ישנה מצוות שיהיה לנו, פירוש חדש באיזה אופן יקיימו את המצוות. לדוגמה, תפילת העמידה, שהיא כנגד חי חוליות השדרה וכנגד חי פעמים שמוזכר במלאכת המשכן כאשר ציווה השם, ועוד כמה פעמים שמוזכר העניין של חי, אבל מבקשים הרי על דברים גשמיים, ולא רק על דברים גשמיים, אומרים סלח לנו, ומבקשים שהקדוש ברוך הוא יחזיר אותנו בתשובה. אם הכוונה כפשוטם של דברים, איך זה יתפרש לעתיד לבוא? והרי לעתיד לבוא לא יהיה עניין של חולי, אז לא יצטרכו לבקש רפואה. אז תפילת העמידה תישאר חי ברכות, אבל יש שינוי שהברכות יהיו כהודיה ושבח להשם. כל ברכה היא תהיה שבח, מודים אנחנו להשם שגאלת את עם ישראל, שריפית את החולים, וכולם נמצאים במצב של רפואה. אז יש שינוי בתפילה. מצוות התשובה תחזור למצב הטבעי. כלומר, תשובה בעצם לא קשורה על חטא ואבון. תשובה בעצם זה להשיב את העולם למצב הטבעי, שאלוקות זה טבעי, ודבר גשמי זה חידוש. ולהחזיר את זה למצב הטבעי, זה תשובה שתהיה גם לעתיד לבוא. בכל אופן, גם זה הרי נוצר בעקבות צמצום הראשון. אבל לפני צמצום הראשון לא היו צריכים להשיב את העולם. אז נכון שאפשר לבאר שהתשובה זה להחזיר את העולם למצב הטבעי, איך שהיה קודם חטא צדת וקודם צמצום הראשון, אבל עדיין זה משהו שהיה חסר וצריכים להחזיר למצב שלם. בעצם התשובה זה להביא את העולם מהמקום הכי טוב למקום אינסופי. כלומר, הבנת העניין של תשובה לעתיד לבוא, זה האם תשובה קשורה עם חיסרון, או תשובה זה גם במקום מושלם להביא לזה לשלמות אינסופית. מכיוון שהקדוש ברוך הוא אינסוף, וכל הטוב שיש בעולם היום הוא טוב חסר, והטוב המושלם הוא אינסופי, אז להשיב את העולם למצב האמיתי שלו, זה להכניס את העולם להתקרבות לקדוש ברוך הוא, מטוב לטוב מאוד, ומטוב מאוד לדרגה יותר גבוהה, שזה בעצם העבודה של ילכו מחיל אל חיל, שתהיה גם בזמן הגאולה. העולם יהיה מושלם, ולא יהיה חיסרון, אבל עדיין יצטרכו לחזור בתשובה. ישאל השואל, זה נשמע תשובה, עבודת התשובה לא ממש תשובה, כי תשובה זה מן המיצר למרחב. אבל אם האדם מרגיש שהוא נמצא כל הזמן במצב טוב, אז מה פירוש שיעשה תשובה? הבנת הדברים, האם המרחק הקיצוני הוא בין רע לטוב, או בין טוב מוגבל לטוב אינסופי? היום אנחנו מבינים, לפי התפיסה העכשווית, שהמרחקים זה בין רע לטוב. אדם נמצא שקוע בדבר בלתי רצוי, הוא יוצא מזה ומגיע למקום טוב. אז זה נראה לנו המין המיצר הכי גדול. אבל העתיד לבוא, שיתגלה פתאום האין סוף, ונבין ונתחבר עם נקודה אינסופית, נראה שהמרחק בין טוב מוגבל לטוב אינסופי, עוד הרבה יותר מאשר בין רע לטוב. כי המרחק בין רע לטוב זה מרחק גבולי. אבל המרחק בין טוב מוגבל לטוב אינסופי זה מרחק אמיתי. אז יוצא שאמיתות עניין התשובה באמת לשוב למקום אינסופי, זה יהיה רק מתי שתרוח הטומאה אוויר מן הארץ. ואז פתאום יתגלה אינסוף בעולם, שהיום אין אפשרות שהוא יתגלה, ובין הטוב המוגבל לטוב האינסופי
כאן יהיה צמאון עצום, והצמאון הזה כל פעם יגלה עוד נקודה אינסופית באלוקית, באלוקות, שיגרום לנו לרצות לברוח, לברוח, לעזוב, להתקדם, ללכת, להתנתק מהמקום הטוב בו נמצא לעתיד לבוא, עד אינסוף. אז אמיתות עניין התשובה יהיה לעתיד לבוא. הטוב הזה לגבי הטוב האמיתי יורגש כדבר חסר. כי כל פעם שאתה מתקדם לטוב אינסופי, אתה מרגיש קיצוניות. המילה רע זה לא מילה נכונה. ההבנה שתשובה קשורה עם רע, זה הבנה של היום בזמן הגלות. זה חלק מהשיבוש של ההבנה האמיתית מה זה מצוות. אז היום מצוות זה לברר ולזכר ולתקנס המידס. זה חלק מהעניין של המצווה שם בזמן הגולוס. אז גם תשובה היום עניינה לברוח מהרע, לברוח עם עוקם הקליפס. אז זה חלק מההבנה שהעולם הזה היום מוגבל, מה זה תשובה? לברוח עם עוקם הרע. זה לא נכון, תשובה ניתנה קודם הבריאה בעולם מתוקן, שאין רע ואין מציאות של קליפות, ואז תשובה קדמה לעולם, לא רק לעולם שהוא אחרי הצמצום, אחרי חטא צדס. גם לעולם מתוקן יש תשובה. ממה? למצוא את האינסוף, וכל פעם להתקדם קדימה. וזה המיתוס עניין התשובה. על פי זה יובן, מה שמובא בחסידות מתיקוני זוהר, והרבי דיבר על זה הרבה פעמים, במאמר הראשון שהרבי דיבר בפסח, אחר של פסח טוב שין י' א', וזה נמצא במאמרים הרבה פעמים, במאמר הזוהר, משיח את על הצו הצדיקאי בתיופתא, שמאמר הזוהר הזה הוא מאמר תמוע מאוד. משיח בא להחזיר את הצדיקים לתשובה, אנחנו יודעים שוויה ביום ההוא יתקע בשופר גדול, ובאו העובדים מארץ אשור הנידחים מארץ מצרים. שיח יבוא, יהיה כל שופר גדול בגשמיות, ברוחניות, וזה יעורר את כל היהודים לחזור להשם, גם השקועים במיצרים וגבולים של ערוות הארץ, וגם השקועים באושר ותענוג של עולם הזה, הנרמזים במילה בארץ אשור. הם רצים לאושר המדומה של עולם הזה. אז הכל שופר יחזיר אותם בתשובה. נו, מובן, תשובה כזו תהיה אחרי הגאולה. תשובה התחלתית של לפנות להשם, זה יהיה לפני הגאולה. זה ישראל עושים תשובה ומיד הם נגלים, זה המעשה אחד, המצווה אחת, החיבור שפונים להשם, אבינו מלכנו, אבינו אתה. זה ישראל עושים תשובה לפני הגאולה, שיהודי פונה להשם, אומר, אתה אבא שלי, אני רוצה להתקרב אליך. זה התשובה שלפני הגאולה. התשובה שתהיה בעיקר בגאולה, זהו, בואו העובדים בארץ אשור, זה עיקר עניין התשובה. זאת אומרת, עיקר עניין התשובה, כפשוטם של דברים, תהיה אחרי השופר גדול, שאז באמת יחזרו בתשובה שלמה. עד כאן מובן, תשובה לפני הגאולה, תשובה התחלתית, ותשובה שלמה בזמן הגאולה בעקבות ההתעוררות העצומה שתהיה בהתגלות אור השם. אבל הזוהר אומר משיח אתה לטוב הצדיקאי בתיופתא. למי הוא מתכוון? לאיזה צדיקים? אם הוא מתכוון לצדיקים מלשון העולם, רוב זכויות, ניחא. אבל כוונת הדברים גם לפי אמיתות העניין, הזוהר הרי מדבר בשפה פנימית, שצדיק הכוונה לומר צדיק אמיתי, רוב זכויות לא מספיק, כולו מלא זכויות, ואפילו צדיק של התניה, שהוא באמת נמצא במצב שהוא מלא בזכויות והוא עובד את השם. תמיני שר אלפי צדיקים, אבל לא מדובר על צדיקים מה שאומרים היום צדיק רוב זכויות, על זה לא צריכים דווקא משיח. ועל הצדיקים האלו אומרים, משיח אתה לטב צדיקאי בתיופתא. לפי דברינו זה מובן. מכיוון שהאמיתות עניין התשובה, תתגלה בעיקר לצדיקים. אלו שלא היו עדיין בתשובה רגילה, אז אצלם התשובה תהיה באמת לברוח מהמיצר השלילי, כדי להגיע למצב שיהיו צדיקים. אבל אלו שיהיו כבר צדיקים בימות המשיח, ואלו שיהפכו להיות צדיקים בימות המשיח, שזה יהיה העבודה בימות המשיח, לרומם את כל עם ישראל למצב של צדיקים, זה העבודה שמחכה לנו בימות המשיח, להחזיר את עצמנו בתשובה להיות צדיקים כפשוטם של דברים, רוב זכויות, כל זכויות, עד שבליבי חלל בקרבי, נו ואז, שמגיעים למצב הזה, ואז משיח את על אתה וצדיקאי בתיופתא. פוגש את אותם צדיקים שנהיו צדיקים בימות המשיח, הוא בא להחזיר אותם בתשובה.
על איזה תשובה מדובר? לפי דברינו זה מובן. מכיוון שהוא מגלה להם אין סוף באלוקות, אז אותם צדיקים פתאום מתחילים להרגיש צמאון אמיתי לאלוקות. עד עכשיו הם באמת היה רוב זכויות, הכל זכויות, ליבי חלל בקרבי, אבל לא היה להם צמאון, לא הרגישו מן המיצר, הם הרגישו שהם נמצאים במצב טוב, כי לא היה להם לאיפה לשוף, הם הגיעו לסך הכל שיהודי יכול להגיע נשמה בגוף, הגיע לכזה הבנה, לכזה השגה באלוקות. אבל הם שהם הגיעו לאותם מקומות לא הרגישו מיצר אמיתי. פתאום עכשיו שירגישו את המיצר האמיתי, מכיוון שמתגלה סבב כל העלמין, ובזה גוף ועוד דרגה ועוד דרגה, אז משיח עושה לעצוב את צדיקה בתיופתה. עד כאן לפי פשוטם של דברים. אבל יש כאן עומק יותר מזה. עד כאן ההסבר הוא יותר הסבר כמותי, עוד דרגה ועוד דרגה ועוד דרגה, שזה הסברים אמיתיים ונכונים שכתובים בחסידות. אבל יש הסבר יותר עמוק, מה הכוונה משיח עושה לעשות את צדיקה בתיופתה. כידוע שצדיקים ובעלי תשובה זה לא סוגי אנשים, לצדיקים ובעלי תשובה זה תנועות בנפש, מצבים בנפש. יש מצב בנפש שאתה צדיק, יש מצב שאתה בעל תשובה. תמידים כסדרם, עבודה מסודרת, זה עבודה של צדיקים. מוספים כהלכתם, עבודה של בעלי תשובה. רוגע, אור בכלי, זה עבודת הצדיקים. אור שפורץ את הכלי, זה עבודת התשובה. בכל לבבך ובכל נפשך עבודת הצדיקים, בכל מודך עבודת הבעלי תשובה. כלומר, צדיק ובעל תשובה זה לא אנשים. בכלל, כל פעם שכתוב בחסידות, בעל תשובה, בעל תשובה, מתכוונים לתנועה של הבעל תשובה. לא מתכוונים לבן אדם דווקא. מתכוונים בי, זה גם יכול להיות בן אדם לפנים, אבל בעיקר מדברים על תנועה מסוימת. הוא כרגע נמצא בתנועה של תשובה. הוא נמצא בתנועה של עבודה מסודרת, אז הוא כרגע בתנועה של צדיקים. המשיח עושה לעשות את צדיקאי בתיופתה, הוא הולך לרומם את העבודה המסודרת, שפתאום יהיה עבודה שהיא בלי גבול, ועבודה של צמאון ודביקות ותשוקה. כל זה מסתדר לפי הביור שדיברנו לעיל. ברגע שמתגלה נקודה אינסופית, אז משתנה התפיסה והתשוקה והצמאון, מה שראינו היום פתאום עובר לרמה אחרת לחלוטין, סוג עבודה אחרת. אבל יש כאן בעומק דבר עוד יותר עמוק מזה. סדר הגילוי של האור האלוקי בעולם היום, זה שהאור האלוקי מתגלה, ושהוא מאיר, אז הוא שואב את האנשים להתקרב. איך אנשים מתקרבים? הוא שומע שיעור, יש לו תובנה חדשה, הוא חושב על זה, הוא מתבונן בזה, הוא מתעסק בזה, ולאט לאט הוא מתקרב לאותו תובנה. הוא חווה נס, אז הנס העיר לו, וראה את אור השם בעולם, זה גרם לו מחשבות, וממילא הוא התקרב. אז הקירוב שאנחנו מתקרבים היום להשם, זה בדרך כלל קירוב שבא בעקבות התארות הדלילה. התארות הדלילה יכול להיות מאמר חסידות טוב, שהעיר לי במוח וקצת בלב, סיפור חסידי, מופת מהרבה, איזה עניין אלוקי שהעיר אצלי ורומם אותי. כלומר, בעצם אני נשאר על הקרקע, אבל יש משהו ששואב אותי, מרים אותי, מגביע אותי, אני לא יכול להישאר במקום שלי. אני רואה כזה דבר, שמעתי כזה דבר, התבוננתי בזה, זה רומם אותי. זה העבודה הרגילה שנקראת עבודת הצדיקים. מאיר אצלהם דברים, הם לומדים דברים, חושבים על דברים, מתבוננים, חיים את זה, והדברים הללו כל פעם מושכים אותם מחדש. ובמילא הם מרוממים ומשיבים את עצמם ונשאבים למקום יותר עליון. כלומר, החלק העליון והרוחני מרים את מציאות העולם. זה סוג העבודה היום. זה נקרא עבודת הצדיקים. בסגנון המבואר בחסידות, ניסן ותשרי. ניסן, נגלה למלך מלכי המלכים, יש גילוי אור אלוקי בעולם, כולם רואים את זה, המצרים רואים את זה, כולם רואים וידעו מצרים כי אני השם. זה גילוי אור אלוקי שהעולם נשאב, כביכול אין ברירה, כולם נשאבים לאור השם. תשרי, לא אביב א' ב' אלא תח ש' מלמטה, זה לא סוג שמשהו מאיר אצלך. המציאות של העולם כעולם מרגישה לא טוב עם המציאות של העולם, והיא מצד עצמה גם ללא גילוי אור אלוקי רוצה לצאת מהמיצר שהיא נמצאת.
זה עבודה שהיא לא רגילה, זה נדיר היום שקורה כאלו דברים. לעתים אדם מספר שהוא היה באיזה מקום ורגע שלא שמע איזה אור אלוקי, אבל פתאום הוא הרגיש שהוא לא יכול להישאר במצב שהוא נמצא. ובלשון החסידות, הנפש הבאמית מרגישה את המיצר שלה, והיא עצמה רוצה לצאת מהמיצר שלה, לא בעקבות גילוי אור של הנפש האלוקית, אלא פשוט היא לא רוצה להישאר במיצר שלה, היא לא רוצה להיות במקום שלה. בלשון החסידות, זה איספחה בדרגה הגבוהה. וביור העניין, יש דעות שונות בגדולי ישראל, האם החושך הוא היעדר האור, או שהחושך הוא מציאות בפני עצמה. בחסידות נוקטים, כמו הדעה, ככה לשון וכן הוא האמת, שהחושך הוא לא רק היעדר האור, אלא החושך הוא בריאה בפני עצמה. יש על זה כמה ראיות, שהחושך הוא מציאות בפני עצמו. ראשית כל, מתחילת סיפור ספר בראשית, וחושך על פני תאום. איפה נאמר וחושך על פני תאום? לפני שנברא האור, עוד לפני שויאמר אלוקים יהי אור. אם חושך זה רק היעדר האור, אז איך נאמר וחושך על פני תאום? עדיין לא היה אור. איך אני אוכל לומר וחושך על פני תאום? ראיה שנייה, שכתוב במדרש, אור וחושך משמשים בערבוביה, אז הם היו כמציאות. אם זה רק היעדר האור, איך האור וחושך יכולים להשתמש בערבוביה? ראיה שלישית, מדברי הגמרא במסכת שבת, בריש חשוכה ועד ארנאורה, ראיה רביעית, יוצר אור ובורש חושך. כלומר, החושך זה מציאות אמיתית השם ברא. יש גם חושך שהוא היעדר האור, אבל זה בדרגות הרבה יותר נמוכות. אבל החושך האמיתי נברא על ידי השם. השם ברא אותו וזה מציאות. השם ברא מצד היכולת האינסופית של הקדוש ברוך הוא בורא לא רק אור, הוא בורא גם חושך. בסגנון פשוט, הוא ברא את אלו שמנגדים אליו, הוא ברא את אלו שמעלימים עליו, הוא עצמו ברא אותם. הוא ברא אותם אבל באמת, הוא ברא אותם עד הסוף, הוא לא ברא אותם כדמיון, הוא ברא אותם כמציאות אמיתית. אני עושה דבר שיסתיר עליי, אני בעצמי בורא דבר שמסתיר עליי. כנאמר בפסוק בישעיה ומובא כמה פעמים בחסידות, וחיכיתי להווי המאסטר פוני. חיכיתי להווי שמאסטר, יש הווי שמגלה, אבל יש חיכי שהווי מגלה. האוכל נאטו קל מסתתר, יש דרגה שהקדוש ברוך הוא באמת מסתיר ממש, הוא באמת מסתיר, הדברים נסתרים באמת, בעצם במהות של הדברים, יש פה משהו שמסתיר על הדברים. הנקודה הזאת היא שחושך ומציאות בפני עצמו, זה נובע מדרגה גבוהה מאוד למעלה, שהדרגה הזו יש חושך גם למעליותה. יש חושך שהוא שלילי. החושך הזה של למעליותה, שעליו נאמר ישת חושך סתרו, החושך שלמעלה מאור, ממנו נובע גם חושך אמיתי, שיש לו מציאות. מה המטרה בחושך הזה? אז כתוב בזוהר ומובא בתניה, שהמטרה בבריאת החושך הזה, כדי שיגיע זמן שיהודים על ידי עבודתם, יצליחו להפוך את החושך הזה לאור. להפוך את היעדר החושך לאור, זה לא איספחה אמיתיס. אתה מדליק אור, ובדרך מילא היעדר האור נדחה. זה לא איספחה אמיתיס. העולם נברא כדי שיהיה איספחה חשוך עלי נאורה. לפי הדעה שאומרת שחושך הוא היעדר האור, אין כאן איספחה אמיתיס. לא מתהפך דבר אמיתי. זה היעדר האור, הוא לא מתהפך. אתה שם אור, אז הוא לא נמצא. אז האיספחה זה במקום שהחושך היה, ברגע שהדלקתי אור, בדרך ממילא, זה לא נמצא. אבל לפי הדעה שאומרת שחושך הוא מציאות אמיתית, אז האיספחה חשוך עלי נאורה, זה באמת איספחה חשוך עלי נאורה. החושך באמת נהפך לאור. באמת יש פה מתמלא הכבוד האלה כיס. ומכיוון שהטייבה, שהחושך יתהפך לאור, אז אם אין חושך אמיתי, גם הטייבה לא מתמלאת. כדי שהתאווה תתמלא, חייב שיהיה חושך כמציאות אמיתית. ובהכרעה בחסידות, כמבואר בחסידות, בליקוטי סירס חלק י' מובא שתי הדעות, מכתבים של הרבי, במיימר, וכמה מאמרים, שהקייט סום לחושך, זה יש פה חושך מציאות אמיתית, שצריכים כל כך הרבה אור כדי להפוך אותו.
כאן זה האיסאפרה, צריך להיות עניין אמיתי, להפוך את החושך כאור. ההשלכה המעשית בעבודת השם, האם אני מוסיף אור ואני מגרש חושך מסוים? כשאני מוסיף אור רגיל, אני יכול לגרש חושך שהוא עדר האור. אבל כדי להפוך חושך לאור לגמרי, שעניין בלתי רצוי יהפוך לעניין רצוי, דברים שליליים שהם עצמם יתהפכו לדברים חיוביים, כאן לא מספיק את הכוח של האור. כי אור יכול לקפות את החושך, ואור יכול לדחות את החושך. אבל אור רגיל לא יכול להפוך את החושך לאור, לדעה שחושך הוא מציאות אמיתית. זה לא לדעה, אלא לאותם עניינים בעולם שהם באמת חושך אמיתי, אותם עניינים לא מספיקו. אז מה עושים עם אותם דברים? מה עושים עם אותם דברים שבאמת הם חושך אמיתי? איך מתעסקים איתם? אנחנו צריכים להרבות באור, להרבות באור עוד אור ועוד אור ועוד אור, ומעט אור דוחה הרבה מן החושך, ואנחנו משתדלים כמה שיותר להוסיף אור. אבל עדיין זה לא יתפך, זה לא יספך אמיתיס. במילים אחרות, זדוינס שיהפכו לזוכייס, שהזדון יהפוך לזכות, לא שהזדון יתבטל, שהזדונות יהפכו לזכויות, פה צריך איזה סוג עבודה מחודש. אם לומדים שהיתפך חשוך על אינה אורה, זה רק על הניצוצות של הקדושה שנפלו למקום החושך, אז זה לא יספך. זה למצוא את הניצוץ. יש יעלום שקבור באיזה מקום, ואתה צריך למצוא את היעלום שנמצא באותו מקום. אז אנחנו נמצא את כל הניצוצות העבודים, כולל את הניצוצות שנפלו למוקר מקליפס. חתיך הנסס נבילה, אז הניצוץ זה קדוש שנפל. אבל אתה לא עושה איסאפכה, כי בעצם המציאות של הקליפה היא קליפה, והניצוץ הוא ניצוץ. אלא הניצוץ נפל למקום חשוך, ועד כדי כך שמצד שנפל ברוב, אז אני לא רואה את הניצוץ, אני צריך למצוא את הניצוץ. אבל גם אז, זה לא יספך אמיתיס, זאת אומרת, יעלום שנפל לבוץ ולא רואים לגמרי יעלום, ואני צריך למצוא ולמצוא את היעלום, לא עשיתי פה יספך, סילקתי ודחיתי את הבוץ, ועד שמצאתי את אותו יעלום. לפעמים גם לזה קוראים יספך, כי העבודה היום זה למצוא את אותו ניצוץ שהוא חבוי ועטוף לגמרי, בלבוש של הקליפה. אבל עדיין זה לא יספך אמיתיס, מצד עניין החושך מצד עצמוי. זה לא שהחושך עצמו יאיר, זה שאני מוצא באמצעות אור, מצא מין את מינו, אני מדליק כזה אור חזק, שאני מוצא את הניצוץ שנפל למקום הקליפות. ואז הניצוץ הזה יוצא מהקליפה, אז נעשה כביכול יספך חושך לנוער, שהצלחתי להוציא את הניצוץ עמו כמקליפה. זה בדרך כלל העבודה היום, למצוא עוד ניצוץ ועוד ניצוץ ועוד ניצוץ. סוג העבודה הזה של להפוך את החושך עצמו לאור, זאת אומרת שיתגלה שהחושך האמיתי שנברא מלמעלה, כל עניינו כדי שהוא עצמו יתהפך לאור, לא למצוא איזה נקודת אור שנפלה למקום החושך, אלא להפוך את החושך הזה לאור, שזה זדוינס נסו כזוכייס, לקחת את הזדון עצמו, והעניין הזה עצמו, מצאות שהציע לו באיסור יהפכו ליתר, הדבר של האיסור יהפוך להיות דבר של היתר, החושך עצמו, גימא קליפסת מייס, הם עצמו יהפכו למשמשים לקדושה, מצידם, שני דברים, החושך ולא עדר האור, שתיים, החושך מצד עניינו של החושך, זה חידושים של העתיד לבוא. שאומרים משיח עושה לאסוף את צדיקאי בתיופתה, לפי הביור הזה, כוונת הדברים לומר שמשיח יגלה את העצם של הקדוש ברוך הוא, לא רק אור ואור יותר גדול. הביורים הקודמים שדיברנו, אמרנו מתגלה אור יותר גבוה, סבב כל העלמין, עוד אור יותר גבוה, יש צימאון יותר, עם אור כזה אפשר יותר למצוא את הניצוצות, לדחות יותר חושך. אבל ברגע שהוא יגלה את העצם של האלוקות, אז גם החושך עצמו יוכל להפוך לאור. הקטגוריה יהפוך לסנגור, לא שהסנגור ידבר יותר סנגוריה, והוא ישתיק את טענות הקטגור, אלא שהקטגור עצמו הוא יהפוך לדבר טוב בתור קטגור. החושך עצמו יתהפך לעניין שלו. הרבי כותב במאמרים, שזה מצד עצם הנשומה, ועצם בחינת היכולת שלמעלה. כלומר, אם מדברים שלא עושה דלוב איזה גילוי אויר,
שזה מה שיהיה תקופה ראשונה, תקופה שנייה, כל זמן שידברו על גילויים של אור, עוד אור ועוד אור ועוד אור, אז יתחו את החושך ויסלקו את החושך ויעירו את החושך, אבל לא יגרמו שהחושך עצמו יהפוך לעניין של אור. זאת אומרת, שהחושך עצמו יהפך לאור צריך לחכות לגילוי העצם ממש. כשמתגלה הנקודה העצמית, הרי בקורא לזה יוחלס העצמוס, במקום הזה החושך והאור יכולים לשרת באותו מידה. החושך ישרת את רוצן השם כמו האור. הוא נשאר עדיין עניין של חושך. זאת אומרת, מה? ההגדרה שלו היא הגדרה של חושך. בואו נדבר על זה בעברית פשוטה, יהיה יותר קל להבין. הנפש האלוקית משכנעת את הנפש הבאמיס לבוא לשיעור חסידות. נפש הבאמיס אומרת, בעצם אני אוהבת אכילה, שתייה, אוהבת את ענייני העולם. זה הטבע שלי. ככה השם ברא אותי. אין לי אהבה לדברים אחרים. אני מבינה שרוחניות ואלוקות זה יותר אמיתי ויותר ערכי, צריך להתכופף וצריך גם להתקרב לזה, ויש בזה גם טוב. היא מבינה את זה, היא מסכימה על זה, וכמה שיותר מסבירים לה, אז היא משתכנעת יותר. אבל מה נשאר הטבע שלה? הטבע של נפש הבאמית, איך שהשם ברא את נפש של נפש הבאמית, הטבע שלה זה אכילה ושתייה וענייני העולם הזה. זה הטבע שלה. לעתיד לבוא הכוונה לומר, לא רק שהיא תשתכנע ותסכים, שהנפש הבאמית, שהטבע שלה נשאר טבע של אכילה ושתייה, כי העניינים הטבעיים של העתיד לבוא יישארו, יהיה טעם בכך, יהיה טעם בכך. אכילה, שתייה, לא נאבד את טעם האכילה ושתייה. יאכלו מצה, ירגישו שזה מצה. יאכלו קודשים, גידו, הבשר של הקודשים היה לא רק קדוש, גם היה בשר טעים, זה היה פשוט הבשר. ההרגש הטבעי לא יתבטל. אי אפשר לקיים מצוות אם אין הרגש טבעי. הרגש טבעי, אז אתה מרגיש שזה מצה. אתה מרגיש שזה בשר. זה שלומים, אז זה שלומים, זה מנחה, אז זה סוילס. אתה מרגיש את העניין, והטבע של הגוף מרגיש את זה. זה חלק מהטבעיות של הגוף. אז הטבע של מציאות הגוף, בתור טבע הגוף, שזה כביכול החושך שהשם נתן לנו, שהגוף הוא מעלים על הנשמה, הוא מעלים לגמרי. לכן הגוף נברא כמציאות בפני עצמו. הגוף לא נברא יחד עם הנפש, כדי שהוא יהיה חושך אמיתי. אם הגוף היה מסתאב ונספח לנפש, הוא לא יכל להעלים ולא יכל להיות תחתן אמיתי. והתאווה הרי שהחושך עצמו יוי, שנקודת האמת של אלוקות מצד דרגת העצם והיכולת, יאיר לא רק מצד שהאור יותר חזק מהחושך ודוחה את החושך, אלא שמצד החושך עצמו, הוא עצמו מכיר בעצם של העניין. ואז הנפש הבאמית רצה לדובר שבקדושה לא פחות מנפש האלוקית, ואולי יותר מנפש הבאמית. לא בגלל, יותר מנפש האלוקית. לא בגלל שכנוע, אלא מכיוון שהיא עצמה מאיר אצלה הנקודה העצמית. במילים אחרות, מי ברא את החושך? מי ברא את הטבע של הנפש הבאמיס? זה הקדוש ברוך הוא בעצמו ברא. היא לא אסתר על הנפש האלוקית. היא אסתר כי הקדוש ברוך הוא שם בה את האסתר. הכלים ושם אליקים והצמצום והיכולת שלו להעיר, זה חלק מהבריאה. זה חלק מהיכולת האינסופית שלו. כוח האלם זה כוח אמיתי. שלו, שלו בעצמו. אז הכוח האלם הזה יכול לגלות את הקדוש ברוך הוא בדיוק כמו כוח הגילוי. היום בעידן שלנו גילוי מגלה ואלם מסתיר. והחוי שלך עצמו יואר זה עצמו, הנקודה הזאת היא עצמו, איכשהו חושר זה עצמו. השיח עושה לעשות וצדיקאי בתיופתה. היום חזרה בתשובה באה מזה שמאיר משהו, ושמאיר משהו אתה קולט ואתה מתרומם. אתה נשאף, וזה סדר העבודה. אל תחפש שהנפש הבאמיס תתהפך, זה לוקח זמן. תלמד איזה עניין של אור, תתפוס משהו שישב אותך, שירומם אותך, תגביע את עצמך, תתרומם. לפעמים יש מקרים, אבל הסוג העבודה הזה, שהעולם והחושך והגוף, הנפש הבאמיס, והחושך האמיתי לא עדר האור, יתהפך לקדושה. זדוינס נסו לו כזוכס, העניינים, איך שהם טבעיים והם אלם ואסתר, הם עצמם ירצו לאלוקות וישארו בטבעיותם. זאת אומרת שהמטה ירצה לעלות למעלה ולצאת מהמקום שלו, זה תשובה של אוסיד לובן. היום אנחנו לא מכירים כזה תשובה. אנחנו מכירים תשובה שיש גילוי אור והעולם מתרומם. תשובה שהמטו רוצה לעלות כלפי המעלה? שהמטו מצד המטו רוצה לעלות הוא מצד עצמו? שהנפש הבאמיס מצד עצמו אומרת, לא למדתי מה המרסידס היום. פשוט היא רוצה אלוקות מצד עצמה. פתאום עניין של אלומה זה מצד עניינו,
זה קורה, אולי יש טעימות היום גם, יש טעימות מפעם לפעם רואים גילוי אלוקות באיזה מקומות שאיזה גוי פתאום מחפש לעשות טוב, או לפעמים קורה גם אצל כל אחד בעבודה הפרטית שלו. אבל להחזיר את העולם לסוג של כזה תשובה, לא שהמי לא יאיר במטו, אלא שהמטה יתרומם והחושך האמיתי יתרומם וירצה לצאת ולהתחבר לאלוקות, זה מושיע חוסר לעשות את צדיקאי בטיופתה. הצדיקים לא מכירים כזה אופן של תשובה. הצדיקים יכולים להאיר בנפשם האלוקית, והנפש האלוקית מאירה בתפילה, בלימוד, בעבודת השם שלהם, והנפש הבמית נהיית משרת לצד הקדושה. זה הם מכירים כזה סוג עבודה, אבל הם לא מכירים שהנפש הבמית שלהם, ושל העולם כולו, של המציאות כולה, תרצה מצד למעלה, שהמציאות תרצה להישאב ולעלות כלפי מעלה. זה משיח עושה לעשות את צדיקאי בטיופתה. הוא יחזיר את הצדיקים בתשובה, הוא יראה להם שמה שהם הבינו, שמתי שמאיר ומתי שהעליון נמצא, זה מרים את התחתון, הוא יחזיר אותם בתשובה ויאמר לו, גם המציאות של העולם מצד עצמו, זה יכול להתגלות אלוקות בעולם מצד המציאות של העולם. העולם עצמו צועק עניין של אלוקות מצד העניין של העולם, הוא עצמו מחפש להתחבר למעלה. אז לפי זה משיח חוסר לצורת צדיקאי בטיופתה, נוסף לביורים שאמרנו לעיל, הכוונה לומר לרומם את העולם מצד מציאות העולם. על דרך המבואר בחילוק אם אלוקות זה הכל או הכל זה אלוקות, על דרך המבואר בשני הפתגמים, שהדמור הזה כן ראה שהוא נתן מכה לסוסים, שיהיו אוי ספרד או שיידו שהם פרד. זה עדיין לא גאולה. שיידו שהוא פרד זה לא מספיק. שהפרד הזה ירצה לנסוע לצד הקדושה באופן מושלם. הכלב והמקל והיו מה זה, היום אומרים שיהיה אוי ספרד. בסדר, אוי ספרד אני מבין, שלא יהיה פרד, שלא יהיה קליפה. האור מאיר והוא אוי ספרד. שתיים, עברנו דרגה שהוא ידע שהוא פרד. יפה. אבל שיגיע הזמן שהפרד ירוץ לצד הקדושה כמו שרץ הבן אדם. שהנפש הבא מצטרוץ לצד הקדושה כמו הנפש של הקיס. היום מדברים שרב תפוס בכוח שויר, שהיא יכולה, אבל היא עצמה רצה לי, לא מה זה יותר חזק. לפעמים בכוח המרוצה הזאת, אז גם נפש אלוקית קצת נשבת. כאן מדובר שלא מה זה, אבל זה חלק מהתיקון של העולם, שכל דבר ברצון שלו ירגיש שהטוב טעם שלו זה עניין אלוקי. שהמציאות והטבע של הדברים בעולם מצד הטבע שלהם, מצד הטבע שלהם שהם ירצו. זאת אומרת, הסתירה שאתה אומר שהטבע שלי רוצה זה לא עניין אלוקי, כי אנחנו חיים כל הזמן בסתירה שאור וחושך זה סתירה. אז אתה אומר, אם אני רוצה, אז אני רוצה, זה לא שהוא רוצה. אבל אם אני רוצה והוא רוצה זה כול אחד, לא, הנפש הבאמת... רגע, הנפש האלוקית יש לה גם רוץ משלה. גם יש לה רוץ משלה. רגע, אז איך יהיה לעתיד לבוא? הנפש האלוקית מצד הטבע שלה תרצה אלוקות. תרצה אלוקות בלי הציר שלו, לא בגלל יש מי שאויב. אבל אם אנחנו חוזרים שזה בגלל הרצון האלוקי מצד למעלה, אז לא נשלם הכוונה של דיור בתחתינו. זאת אומרת, אם החושך מתבטא לאור, והוא לא נהפך להיות אור מצד צידו, אז חסר בשלימות הגילוי של העצמוס בחושך עצמו יואר. זה בסוף נשאר שהוא מראה שהוא יותר חזק ממציאות האלם והאסתר. הוא רוצה להוכיח שהאלם והאסתר שהוא ברא שזה מציאות אמיתית, לפי מה שהוא ברא בוירה חושך, שזה עצמו מצד הטבע שלו. אם סוף בסוף אוטום נצטרך להגיע להגביר את האור, זה יפה מאוד, הוא הצליח. אז הוא הצליח לגלות שהאור יותר חזק מהחושך, אבל לא שהחושך עצמו, עם הכוח הבלתי גבולי שלו, שחושך מעלים על האור, הוא איכשהו מעלים גם רוצה את הדברים. מה אכפת לך שהחושך הבהמה תרצה גם אלוקות? היא תרצה והיא תרצה, אז שהיא תרצה, צוין. היא תרצה, זה חלק מהכוונה. שהיא תרצה, שיש הגשמי, רוצה את מה שיש האמיתי רוצה. היש הגשמי והיש הניברו. איכשהו יש הניברו, מצד התכונות שלו, הוא רוצה את העניין האלוקי. אם הוא לא רוצה והוא מתבטא לעניין האלוקי, אז הוא מתבטל, אז זה גם יפה מאוד. אז זה איסקפי, זה לא איסבכה. זה לא קדיסה. איסקפי סטרחה זה עבד של היום. איסבכה זה לא עשיד לובי. ואיסבכה בדרגה לא מצד ריבויור, אלא מצד עניון היום. זה שלמות הכוונה של עתידו. ואז לא מדברים את החיסרון. זה שהטבע שלו רוצה את העניין, זה לא מפריע. כי הטבע שלו זה טבע שהוא מתחבר
לטבע האמיתי. הטבע שלי מתחבר לטבע האמיתי. אנחנו עוד פעם חוזרים לזה שצריך לריב עם הטבע, כי אנחנו כל הזמן נמצאים במקום שאנחנו נגדו. אז אנחנו נגדו צריך לקופף. טוב, זה היום, שכל הזמן אני והוא זה שני דברים. אבל כשמתגלה העניין האמיתי, יש מקום לומר שזה מעלה, אבל יש מקום, וזה נכון שזה מעלה, אבל שלמות הכוונה זה שלב ראשון. זה כמו שתשאל, אז מה יותר נעלה, יסקפי או יספחה? אז יש מקומות שמבארים שיסקפי יותר נעלת, אבל תכלית שלמות הכוונה זה להגיע סוף כל סוף ליספחה. המאמורים של בוס אלגני כל הזמן מדגיש, יסקפי המייבי לידי יספחה. לא להישאר ביסקפי. היה פעם שיחה של הרבה שהמניחים כתבו, ודיברו הרבה על מיילס החוישך, שזה רבי כתב, מרוב ביורים בחוישך שכחו שכל הכוונה שהחוישך יתהפך לאור. זאת אומרת, כל כך הרבה מדברים לחסידות על המיילס של ישראל מתוך החוישך, אז רוצים להשאיר את החושך שהוא יישאר חושך. בסדר, הוא יישאר חושך בהגדרה של איפה שבא מסטבע שלה, זה טבע של אכילה ושתייה, ולא ייקחו לזה, לא עשית לו, ובתור אחת כזאת היא תרצה אלוקות, אבל עדיין היא תגיד, כן, זה טעים, אלא תגיד, זה לא טעים, זה טעים. אחת שאומרת שטעים וטעים לה גם עניין אלוקי, והיא רצה לעניין אלוקי לא פחות ואולי יותר משהו זה, והיא נשארת עדיין נפש שם המסלמה, כי אכילה ושתייה מדבר אליה, כי זה חלק מהטבע האלוקי, שיש תאווה טבעית ולא תאווה בעמית. כמו שיהיה לעתיד לבוא, כך כתוב שהתקיימו את המצוות, כל המצוות, כולל המצוות, בפור ויהיה תאווה טבעית, זאת אומרת, יש דברים טבעיים? לא פשוט. היום אנחנו מבינים, עוד פעם, זה עוד פעם אנחנו צריכים לזכור שכל המצוות שאנחנו מבנים אותם היום, רובם ככולם ההבנה שלנו לא שלמה. זאת אומרת, המצוות היום בהגדרה שלהם, קיום המצווה, המעשה הוא נצחי לא ילום ועוד. אבל ההגדרה איך שמבארים היום כל מה זה מצווה, זה נובע מצד הרבה חסרונות וצמצומים וחושך שנפלו על כל מיני דברים של המצוות. כן, עזיב השחט, עזיב השחט מלושן חיסרון. החיסרון, וזה חיסרון עצום. החיסרון עצמו שהוא לא נשאב לגמרי בדרגות האלוקיות האינסופיות שהתגלו, אז הוא מרגיש חטא וחיסרון עוד יותר מאשר היום מרגישים. כי אין לנו היום הבנה להבין את העין ארוך בין מצווה להיפך המצווה. אבל אז נוכל להבין מה זה מצווה אינסוף, אז הצימון שיהיה מהרגש החיסון שאתה יכול להתחבר לעניין אלוקי אמיתי עוד יותר ועוד יותר ולא, אתה תרגיש את זה, אתה רוצה לעזוב את המקום הזה, הנכווה מחופוסה של חווי רוי יהיה יותר נכווה מעניין בלתי רצוי. כי ההבנה והעין ארוך בעניין אין סוף יהיה הרבה יותר אמיתי מאשר היום. אבל היום אנחנו חיים בהגדרה הזאת. כיום המלחמה זה בין קליפה לקדושה. אז נראה לנו שזה ההיפך לגמרי. פה זה בתוך הטוב עצמו, יויסר מי שאין הרויך אסיה לגבי אצילס, אין הרויך אצילס לגבי אין סוף. אז העריך הוא כמרחק כזה, אז התשובה מקבלת הבנה אחרת. אז איזה חיסור? כי מה שנברא לכתחילה, המצב של תשובה לכתחילה, זה תשובה קודמו לא אילון, זה החטא של צמצום הראשון, זהו, זה החטא, ועל זה צריך לחזור בתשובה. הוביאו עליי כפורה שמיעתי סיורח. על זה תשובה ניתנה, מיץ תשובה, אתם צריכים לעשות תשובה על מי שמיעתי את הירח, עשיתי צמצום הראשון, סילקתי את האור הגדול, ואתם בניי, אתם יכולים להשלים את זה ולהמתיק את זה עוד יותר ממה שאני עשיתי לפני זה. הוביאו עליי כפורה, כל המצוות, תחפרו עליי על העניין הזה, זה העבודה שלכם. זה תשובה כוללת את כל התייר מצווה. וככה בכל עניין המצווס, כל מצווס צריך להסביר. להסביר את התייג מצווס לפי המיטס או עניין של המצווה, ולא לפי איך שהמצווה באה לברר את הנפש הבאמיס. היום מצד הכבוד של דירו בתחתני, שהתחתני תחתן, אז מבארים את המצוות גם ככה. שהמצווס הם גם בשביל התחתן. בסדר, זה גם נכון, זה גם אמיתי. אבל זה לא המיטס עניין המצווה. זה איך שהיום מתבאר המצווה כרגע בזמן שצריכים לברר ולזכר. העיקר שבעזרת השם נזכה להיות בתשובה בשמחה, מה שהרבא אומר שתשובה צריכה להיות יותר שמחה, בעיקר העניין של התשובה זה תמיד להתעסק בעשי טוב, כל פעם שלומדים עוד מים מחסידס ורואים על מה מדובר, אז מבינים עד כמה צריכים לחזור בתשובה, עוד דרגה בלכות ועוד דרגה, רק עומדים ליד ארון הספרים של החסידות, ורואים עוד מים ועוד מים ועוד מים מדברים על עוד דרגות ועוד דרגות, אומר, זאת אומרת שמה שאני רואה פה זה אבק, זה אבק מה שרואים, מה שיש באמת זה משהו אחר, אתה רואה ילד משחק בארגז חול, אתה אומר, הוא חי עם הלגו וקונה וצועק ובונה, חי עם זה, אתה אומר, זה החיים שלו, אתה אומר, אדם מבוגר, האדם הזה יכול לשבת שעות מול המחשב לשחק עם משהו,
אתה אומר, רגע, אתה אומר, איפה הוא נמצא? איפה הבית שלו? תשובה, זה צריך לדעת איפה הבית שלך. איפה הבית שלך? הבית שלנו זה מה שכתוב בתורה, ומה שכתוב בחסידות, מה שכתוב בשיחות, זה הבית. והבית הזה הוא אינסופי. כל מים שפותחים רואים עוד דרגה ועוד עניין ועוד עניין ועוד עניין ועוד עניין. איזה מים? הדליקות התורה, מאמרים של הרבי, הרבי מחטט. לפעמים שלומדים מים של הרבי, לחזור בתשובה זה להגיד, ריבונו של עולם, אז איפה אני נמצא? אף לא עשה עצמוס ובחיר עשה עצמוס ורוץ נמוך לוד, והבחיר והרוץ והגיר לוד. איזה מים זה לא עוד דרגה, עוד דרגה? זה עצמו כבר צריך להביא לתשובה. תראה מה שיש, תראה על מה צריך לדבר, על מה מעניין את הרבי ועל מה הוא מדבר במאמרים, על איזה דרגות, מה מעניין אותו, על מה הוא דן איתנו במאמרים, עם מה הוא מתוועד איתנו, על מה הוא משתף אותנו. משתף אותנו במושגים האמיתיים שהם המושגים הבלעדיים שנמצאים. ואנחנו נמצאים בעולם שצריכים את כל זה להביא למקומות מה שכתוב במיימר. את כל העולם הזה צריך לרומם ולהביא אותו על אותם מושגים. אז עצם לימוד המיימר צריך להביא את אדם לתשובה לצמאון. נו, אז איך אני אכן אישה? ומילה, מה יסו יקרה? אז תשובה מביאה אותו, אז הוא רץ לדבר מצווה, והוא חושב טוב על יהודי שני, והוא חושב איך לקרב את הגאולה. הוא חושב, נו, אז מתי? הרי כל מה שכתוב בחסידה, זה מה שיהיה לו עושית לו. ניפגש עם כל מה שכתוב, עם כל הדרגות האלו. העולם הגשמי ייפגש עם כל זה, יהיה מפגש מצד העולם, יהיה מפגש עם כל מה שכתוב בחסידס. אז זה שלומדים מה עם החסידס, זה עצמו מביא לעניין של רצון לתשובה. ואיננו שחזרנו בשנס אקל, כשהמלך בא לבית המקדוש ומקיל את כל עם ישראל ונפגשים עם עצמוס אינסוף, כמו שהרבה היה בהתוועדויות שגור הלשונו כל הזמן, מתן סטרן עם קדיש הקדושים. זה שפה שרק הרבה אומר כזה שפה, וזה שפה שלא שומעים מאף יהודי בעולם כזה דבר, מתן סטרן עם קדיש הקדושים. זאת אומרת, לא, עד קדיש הקדוש, אחר כך נשמע רבה בתוך באורן, בלוחס, ואת נפגשים עם, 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 עם הנקודה הכי עצמית, שמה צריך, שמה יהודי צריך לחתור. זה, אנחנו נמצאים פה עם, עם הלפפון, עם הגווניה, הרבה בהתוודיות אומר, מתן סטרן עם קדיש הקדושים, זה מה שמפריע, תן סטריים, זה עד שם, לא ביסמי קדוש, שם תן סטריים, אנחנו צריכים תוך שנייה, תן סטריים קדיש הקדוש. נפגשים כולם בריקוד בתוך קדיש הקדוש. וזה הרבה חוזר על זה בפברינגן 10 פעמים בהתוועדות אחת, בלי להתעייף. ובפשטות, תן סטריים קדיש הקדוש. תן סטריים קדיש, אין זה לא בליקוד התורה, לא בדרך חיים, לא בוער התורה, בשום מקום אין דבר כזה. תן סטריים קדיש הקדוש. מגיעים לעצם במקום הזה ששם הגבול ובלי גבול, הכל פתאום מתאחד. לפעמים צריך לדעת שיש דבר כזה, אנחנו נמצאים כמה קילומטרים לפני זה, עם הנפש הבאמת שלנו שהיא מכירה את מה זה כמו שצריך. אבל צריכים לזכור שזה מה שהרבי מדבר, ומהמקום הזה קצת לרצות לחזור בתשובה. לחיים, לחיים, חסימה וגמר, חסימה, תוימה, גאולה שלמה וקורא ממש.